הפילהרמונית הישראלית הצעירה בשבילי היא דבר ראשון מקום למוזיקה הכי מקצועית שאפשר לבני נוער, וגם מקום של להכיר עוד חבר'ה שמנגנים באותם הגילאים מכל הארץ, שזה דבר מאוד יפה בעיניי, וכן, לבוא בשביל מוזיקה ובשביל אנשים. בעוד 10 שנים זה שאלה קשה. אני יכול להגיד לך שאני באופן אישי מפסיק עכשיו בגלל הצבא לנגן, אבל אין ספק שהמוזיקה הרבה בזכות התזמורת הזאת שממש נותנת טעימה מהחיים של המוזיקה, המוזיקה תישאר אצלי. אז אני ממש רואה את עצמי חוזר אחרי הצבא למוזיקה.